שלום לכולם, פרשת בעלותך תשפ"ד. בפרשה שלנו בכלל בתורה מתוארת שוב השראת השכינה במקדש והכנות אליה. בתפילת 18 יש ברכה מאוד חשובה שקצת מתחבאת במרכאות ונמצאת לפני שקוראים בברכת מודים, מה שיכול קצת להסיח את הדעת מהברכה החשובה המשמעותית הפנימית והבלתי ניתנת לתחליף כנראה, שהיא כנראה העיקר של הכל. אני מתכוון למחזיר שכינתו לציון. בלי השראת שכינת השם בבית המקדש ובעם ישראל, זה עלול להיות רק עצים ואבנים במרכאות. שנזכה בחסד ברחמים בעזרת השם, ולתודה והודיה להשם ולזכות חיילינו וכוחות הביטחון שלנו בתוך כלל ישראל. מצורף חוב קטן מהפרשה הקודמת, פרשת נשוא, שם מובאת פרשת התשובה. מצורף בתיאור הסרטון נוסח לשם ייחוד לפני לימוד או עשיית מצוות אחרות. הנוסח מכוון כל לימוד, עושה נחת רוח ליוצרנו ולזיכוי הרבים. תקציר פרשת בעלותך, ציווי עבודת מנורת המקדש לאהרון, הכנת הלווים לעבודתם באוהל מועד על ידי טהרה, קורבנות, תנופה, שמיכה. מועד ב' לקורבן פסח לכל מי שלא יכול היה להקריבו בזמן. עמוד ענן מראה לנו לאן לנסוע ומתי לנסוע, הרבה יותר טוב מווייז. ציווי למשה להכין שתי חצוצרות כסף, אחת לקריאה או לנשיאים לבד או קריאה לכל הקהל, והשנייה לסמן ולתאם תחילת מסע. בעתיד ישמשו גם להריע במלחמה וגם לזיכרון ראשי חודשים ומועדים. בשנה השנייה ליציאת מצרים תראו סדר המסע במדבר לפי מיקומי השבטים. משה מנסה לשכנע את יתרו להמשיך איתנו. יתרו מתכנן לחזור לביתו ומשפחתו במדיין. במאמר מוסגר מעניין לדעת שיש שם חלקים את התורה לשבעה ספרים ולא לחמישה חומשים, ולפי שיטה זו כאן מסתיים ספר רביעי, חומש רביעי. בספר חמישי יש שני פסוקים בלבד. הפסוקים שאומרים בהוצאת ספר תורה מארון הקודש, ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה השם וכו'. ואז ממשיך ספר שישי. חזרה לפרשה. קצת מתרחקים ממקום יישוב ונכנסים לתוך המדבר. בתבערה, שם מקום, מתחילים לשמוע כיתורים על המצב שגורמים למוות בקצה המחנה. למשה נמאס מהכותרים ומבקש מהשם פתרון לטיפול האינסופי בדרישות העם. הקדוש ברוך הוא מבקש לאסוף 70 זקנים שעליהם משה יאציל מרוחו. לאחר מכן היו תלונות בקרב הערב רב שחסר בשר. הקדוש ברוך הוא מבטיח שיקבלו בשר, אבל אל תדאגו, כותרים לא מרוויחים באמת, אלא הם מקבלים שפע עצום שלא יוכלו להתמודד איתו. ציפור הסלב השמנמנה מגיעה בכמויות עצומות. הם אוספים, מתחילים לאכול, ואז פורצת מגפה והמתאבים נקברים בקברות התאווה. משה מאציל כאמור מרוחו ל-70 הזקנים, אלדד ומדד מתחילים להינבא ממחנה. יהושע דואג לבוס שלו, לבוס משה, ורוצה לנטרל את המתחרים החדשים. אך משה בעין טובה, אולי גם בחיוך גדול, מברך, שמח ואומר שהלוואי שכל עם ישראל יהיו נביאים. מרים מדברת לשון הרע על משה באוזני אהרון והיא מצטרעת כתוצאה מהדיבור השלילי הזה. משה מתפלל את התפילה הקצרה ביותר שיש כנראה, אל נא רפנה לה. מרים נרפאת מהצרעת לאחר שבוע של בידוד, כל העם מחכה איתה. נקודה למחשבה. זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם וכו'. כשהערב רב ברח ממצרים הוא חשב שהוא משפר את מצבו, ואז הוא גילה שהאוכל שלו מורכב ממן, ולא מסרדינים, קישואים ושום תוצרת איג'יפט. כמה פעמים אנחנו מסתכלים בנוסטלגיה ומתגעגעים לדברים רק אחרי שעברנו אותם והתרחקנו מהם. איך אפשר לשפר את הגישה שלנו וליהנות כשעוד אפשר? מוזמנים לשתף רעיונות, תשובה אחת אפשרית בסוף. מטבע לשון, פתגם מהפרשה, פתאום. פתאום זה באופן בלתי צפוי, במהירות. מעניין שהמילה מופיעה אצלנו בפעם השנייה בתורה, הפעם הראשונה הייתה בפרשה הקודמת, לפני כמה פרקים, רק בחומש במדבר, לפני כן היא לא הופיעה, ופתאום היא מופיעה לנו פעמיים צמודות. מנבואות אחרית הימים בפרשה, אל נא רפנה לה, כותב הזוהר הקדוש, שיש כאן סוד וכו', וגם שלעתיד לבוא, עתיד הקדוש ברוך הוא לתבוע אלבונם של ישראל מהעמים, ולשמחם בשמחת ציון, שנאמר ובא לציון גואל, פסוק מישעיה הנביא. לימדה התורה דרך ארץ מהפרשה, וענן שר מעל האוהל,
והנה מרים מצורעת כשלג, כותב בעל הטורים שהענן שר כדי שלא יראה במפלתן, כמו שאמרו חז"ל, אל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. אז אולי כדאי שלגבי תוכניות ריאליטי לפחות נחשב מסלול מחדש. פסוק מהפרשה, רבבות אלפי ישראל. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון. השם במראה אליו את ודה בחלום מדבר בו. ההפרש בין מבואת משה לשאר הנביאים. כותב אור החיים הקדוש, ואני מצטט בגלל עומק הדברים, יש שלושה דברים בעניין הנבואה. א', השגת המראה, ב', זמן השגתה, פירוש, אם יתנבא בכל עת שירצה, או אין הדבר תלוי ברצונו, אלא בזמן שיחפוץ השם. ג', השגת בחינת דיבור, כאשר אבאר וכו', סוף ציטוט. למי שרוצה להעמיק בהסברים לגבי מה זו נבואה ואיך היא מתבצעת תכלס, מוזמנים לקרוא במקור פרק י' ב', פסוק ו'. טיפ שני, ויאמר אהרון אל משה, בי אדוני, אל נא תשת עלינו חטאת. למרות שדיברו עליו באופן שלילי, משה רבנו לא הקפיד על אחיו, ואפילו התפלל לרפואת מרים. אומר אור החיים הקדוש, שלו היה מקפיד עליהם, היה עלול להיות עונש אחר כפול ומכופה להם חס וחלילה. תשובה לנקודה למחשבה, איך אפשר לשפר את הגישה שלנו וליהנות כשעוד אפשר? אז התשובה שלי היא, תהיו נוכחים, היום, עכשיו, בכל מצב ומצב. אומרים שזה גם עוזר להיות מאושרים. בהצלחה לכולנו, שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.